האצטדיון בסייטמה ביפן מארח את המשחק על גביע רקוטן בין ברצלונה לבין צ'לסי, הופעת בכורה לגריזמן וניסיון ראשון של אוריול בוסקץ. יש לנו שני בוסקטים בברצלונה, כאן פוליסיק מנסה ואברהם מול השאר מחתי מעל המסגרת. זהו בוסקט, נקרא לו בוסקט הקטן, ובוסקט הגדול מאבד כאן כדור והזדמנות לאנגלים ושאר, שער של תמי אברהם בן ה-21, היה מושאל לדרבי קאונטי, חוזר עם המאמן שלו למפארד וכובש את השער הזה. פוליסיק עם עוד כדור, במקום למסור הוא בועט אותו לגריזמן, עכשיו בנגיעה של קוסם כרגיל, דמבלה מול השער, מוצא את השוער קפה מוכן לכדור הזה. במחצית השנייה ברסה הכניסה מחליפים, זהו פרס מברסה בית, שוב הכדור שלו, מכין אותו, והבעיטה של רפיניה נעצרת אצל קפה. מרקוס אלונסו עלה לשחק במחצית השנייה לקראת סיום, ורוס ברקלי יורה את הכדור הזה פנימה ומכניע את נטו, השוער חדש המחליף של ברסלונה. כדור של ברקלי קופץ סף לפני השער ונכנס. מקבל עכשיו רקיטיץ' את הכדור, איזה שער יפה של רקיטיץ' בתוספת הזמן. מסירה של מלקולם, מוטל את רקיטיץ' פנוי, בטכניקה מצוינת, בועט את הכדור הזה לפינה, ומקטין ל-2-1. צ'לסי זוכה בגביע הרקוטן.